במהלך חודש יולי השנה קיבלנו דיווח ממוקד 105, מוקד הגנה לילדים ברשת, אודות קטין בן 15 וחצי, תושב תל אביב, אשר פנה במרשתת באמצעות יישומון האינסטגרם לקטינות בגילאים 12 עד 15, בפנייה ואיומים בהם שחט אותם כי ישלחו לו תמונות מיניות שלהם תוך כדי ביצוע מעשים מגונים וצלמו לו את הדברים, אחרת איים לשלוח לבני משפחתם וחברים את תמונות ארוחות שביצע בתמונות שלהם. עם קבלת התלונה פתחנו בחקירה סמויה, אספנו כנגד החשוד ראיות רבות במספר רב של מקרים. במהלך החקירה התגלה היקף החומר, התגלו היקף הראיות וחומרת האישומים. החשוד נעצר, נשלח למעצר בית מלא שבו שואל למעשה עד היום. בסיומו של החקירה הוא למעשה היום הוגש כנגד החשוד כתב אישום חמור הכולל 7 סעיפי אישום.